יעזור הנה, זה עושה מי עכשיו? תסתובבו, מי עכשיו? עכשיו הכלב. יאלי, יאלי הכלב, תלך למשוך בעלה. יאלי, לך תמשוך בעלה. בוא תמשוך בעלה. תמשוך בעלה. בכלב. הכלב אל סבא לעזר. פשטו ידיים ומשכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר. רחל עם הפנים לצד השני, המצלמה פה. משוך ימינה, משוך צד שמאלה. אץ ואץ חתול מיהו אל סבא לעזר. רוץ חתול. פשטו ידיים. יאלי את היד. ושוך בגזר, שוך בגזר. אין כמוהו גזר. שוך ימינה, שוך. צד שמאלה. לא יזוז הגזר. יאללה. עכבר, אנחנו צריכים אותך. איפה העכבר? איפה העכבר? עכבר אפור. שכם. אחת ושתיים, פשטו פשטות ידיים ומשכו בגזר. תתכוננו. אין כמוהו גזר גזר. משוך. שוך קצת שמאלה ו... ילדים. הגזר יצא. שבהתחלה לא יוצאים. רגע, מי מגרד את שמוליק עכשיו?